שלום לכולם, שהקדוש ברוך הוא יברך אתכם, יצליח את דרככם, יעלה אתכם מעלה מעלה, שיהיה לכם בחירות נכונות, אומץ, גבורה, פיקחות, חוכמה, חתנים טובים, וכן יהי רצון ונאמר אמן. אנחנו ביום הזה נקדיש בסוף הדברים שתי דקות לתפילה על תושבי הדרום ועל חיילי צה"ל, שהקדוש ברוך הוא ישמור צאתם ובואם מעתה ועד עולם. לפני כן כמה מילים. בנות, זה השנה, הכנס השני שעושים לקראת שירות לאומי, ובאמת, בלי עין הרע, אתם כחול אשר על שפת הים. אני רוצה לספר לכם איזה דבר שהתוודעתי אליו השנה, אולי ידעתי, לא שמתי לב. לפני 50 שנה, ששת הימים, מספר האולפנות בארץ היה 4 או 5. מאז מספר האוכלוסין במדינה גדל פי 3. אבל בכמה גדל מספר האולפנות בישראל? המספר המדויק, אמר לי אלחן אנגלט, זה פי 30. פי 30 גדל מספר האולפנות. לפעמים מדברים מה קורה במדינה, יש חילון, יש הדתה, הנה המספרים מדברים. פי 30 ישיבות, פי 30 ישיבות הסדר, כן, מחיאות כפיים. מדרשות, גרעינים תורניים, עם ישראל חי. העוצמה הזאת שמתפתחת, העוצמה הרוחנית הזאת, היא למעשה ביטוי לברית שאלוקים קראת איתנו. ואני זאת בריתי אותם, אמר השם, רוחי אשר עליך ודבריי אשר שמתי בפיך, לא ימושו מפיך ומפי זרעך ומפי זרע זרעך, אמר השם מעתה ועד עולם, וזה מה שקורה. אבל העוצמה הזאת היא לא רק בכמות. סיפר לי השר אורי אריאל שלפני כמה חודשים היה אצלו אורח, ג'ק מה, לא יודע אם אתם מכירות אותו, הוא ייסד את חברת עליבאבא, שהיא אחת החברות היותר מוצלחות בעולם, רק 500 מיליארד דולר. כמו כל תקציב המדינה. והוא בא לפה לביקור בישראל, וסיפר לי אורי, שהוא שאל אותו, מה אתה מחפש פה? אז הוא אמר לו, תשמע, יש שני עמים עתיקים, זה הסינים וישראל. אנחנו 1.5 מיליארד, אתם 6.5 מיליון. אבל באתי ללמוד איך זה שאתם כל כך יצירתיים, כל כך חכמים, כל כך עוצמתיים, כל כך מחדשים. איך אני מעתיק את הכישרון הזה ומביא אותו למדינה שלי? יש הרבה תשובות. אתם יודעים,
בקוריאה אומרים, כן, זה הלימוד התורה, אז שם מלמדים בבתי ספר בדרום קוריאה גמרא. חושבים שזה הסוד, כל הכבוד. סיפר לי הרב יצחק יוסף, הרב הראשי, שפעם הוא פגש את פוטין, ופוטין גם היה מאוד דרוך להבין מאיפה הכישרון הזה. והוא אמר לו, זאת התורה שלכם. אבל בנות, התורה זה ביטוי לברית הנצח שהקדוש ברוך הוא קראת איתנו. ברית של אהבה, ברית של חסד, של נתינה, שעם ישראל צריך להיות אור לגויים, ומי שצריך להיות זה אתם. אתם צריכים להיות עוצמתיות, חזקות, חכמות, פיקחות. לא שומעים את האמן. עוד פעם, אתן צריכות להיות חכמות, פיקחות, יצירתיות, טהורות, קדושות, מוצלחות, מביאות ברכה, עם משפחה גדולה, עם משפחה מבורכת, עם עשייה גדולה, עם חן וחסד, עם חן ושכל טוב, וכן יהי רצון ונאמר אמן. כמו שאמרנו, אנחנו נישא תפילה לשלום תושבי הדרום ושלום חיילי צה"ל. אז בנות, תקומו. ואנחנו נתחיל בקבלת עול מלכות שמיים. בנות, אתם ביחד עוצמה גדולה. חכמנו אמרו שאברהם היה תפל לשרה בנביאות. יש לנשים עוצמה רוחנית גדולה. בואו ננצל אותה, נכוון את ליבנו, ונתחיל בקבלת עול מלכות שמיים. נאמר אותה ממש מאומקא דליבא, למען עם ישראל, שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. יותר חזק בנות, אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני ימלוך לעולם ועד. אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני מלוך לעולם ועד. אנחנו נאמר עכשיו, אנא, השם הושיע נא, נכוון על כל אחינו בית ישראל, על כל החיילים שנפצעו, על כל האזרחים שנפצעו, שהקדוש ברוך הוא יושיע אותנו. אנא, אדוני, הושיע נא! שהקדוש ברוך הוא יצליח את עם ישראל, אנא, אדוני, הושיע נא! שהקדוש ברוך הוא ייתן שכל למנהיגי ישראל, לרמטכ"ל, למפקדים, לראש הממשלה, שיקבלו החלטות טובות, לקצינים, לחיילים, שלא תיפול שערה משערות ראשם. אנא, אדוני, הצליחה, אנא! אנא, אדוני, הצליחה, נא! יהי רצון מלפניך, אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו, שתחריד כל אויבינו ושונאינו וכל מבקשי רעתנו, וכל הקמים עלינו לרעה, מהרה אפר רצתם וקלקל מחשבתם, תיפול עליהם אמתה ופחד, בגדול זרועך ידמו כאבן.
ריבונו של עולם, הבטחת לנו כל כלי, תגידו ביחד איתי, כל כלי יוצר עלייך לא יצלח, וכל לשון תקום איתך למשפט תרשי. זאת נחלת עבדי אדוני וצדקתם מאיתי נאום אדוני. ריבונו של עולם, קיים לנו מה שהבטחת לישעיהו הנביא, אל תירא כי עמך אני, אל תשתה כי אני אלוהיך, אם אצטיך, אף עזרתיך, אף תמכתיך בימין צדקי. אין יבושו ויקלמו כל הנחרים בך, יהיו כעין ויובדו אנשי ריביך, תבקשם ולא תמצאם אנשי מצותיך, יהיו כעין וכאפס אנשי מלחמתך, כי אני אדוני אלוהיך, מחזיק ימיניך, האומר לך, אל תירא, אני עזרתיך, אל תראי תולעת יעקב, מתי ישראל, אני עזרתיך נאום אדוני, וגואלך קדוש ישראל, הנה שמתיך למורג חרוץ חדש, בעל פיפיות, תדוש ערים ותדוק, וגבעות קמות סטוסים, תזרם ורוח תישאם, וסערה תפיץ אותם, ואתה תגיל באדוני, בקדוש ישראל תתעלל, היא רצון מלפניך, אדוני אלוהינו, שתגן על כל תושבי ישראל, על כל תושבי הדרום, על כל חיילי צהל, שנזכה לגאולה השלמה, וכן יהי רצון ונאמר אמן. Sakit moy